קטע ראשון אומר בעל הסולם בכתבי הדור האחרון. הבסיס לכל באורי הוא הרצון לקבל המוטבע בכל נברא. והוא שינוי צורה מהבורא. ועל כן נפרדה ממנו הנשמה כאיבר הנפרד מגוף. כי שינוי צורה ברוחנית הוא כמו גרזן מפריד בגשמיות. ומכאן ברור מה השם רוצה מאיתנו, הוא השוואת הצורה. שאז אנו חוזרים ונדבקים בו כמטרם שנברא. וזה שנאמר, הידבק במידותיו, מה הוא רחום וכולי. דהיינו, שנשנה המידות שלנו, שהוא הרצון לקבל, ולקחת המידות של הבורא, שהוא רק להשפיע. באופן שכל מעשינו יהיה רק להשפיע לזולתנו ולהועיל להם בכל יכולתנו. ובזה אנחנו באים למטרה להידבק בו, שהוא השוואת הצורה. ומה שאדם עושה לצורכי עצמו בהכרח, דהיינו בשיעור מינימום המוכרח לקיומו ולקיום משפחתו, זה אינו נחשב לשינוי צורה, כי ההכרח לא יגונה ולא ישובח. וזהו הגילוי הגדול, שלא יתגלה בכל שלמותו, אלא בימות המשיח. וכאשר יקבלו הלימוד הזה, אז נזכה לגאולה השלמה. מידת היחידיות מצויה בכל אחד ואחד מאיתנו, אם פחות ואם יותר. והגם שבארנו בה טעם יפה וגבוה, מאוד נעלה, אשר מידה זאת נמשכת לנו ישר מהבורא יתברך, יחידו של עולם, שהוא שורש כל הבויות. עם כל זה, מתוך שהרגשת היהידיות התיישבה בתוך האגואיזם הצר שלנו, נעשתה פעולתה הרס וחורבן. עד שהייתה למקור לכל החורבנות שהיו ויהיו בעולם. וכאמור, אין לך אף אדם אחד בעולם שיהיה בן חורין ממנה. וכל החילוקים המה רק באופני ההשתמשות עימה. אם לתאוות לב, אם לממשלה, אם לכבוד, שבהם נבדלים הבריות זה מזה. אבל הצד השווה שבכל בריות העולם הוא שכל אחד מאיתנו עומד לנצל לכל הבריות לתועלתו הפרטית, בכל האמצעים שברשותו, ומבלי לקחת בהשבון כלל שהולך להיבנות על חורבנו של חברו. קטע שלישי, אומר בעל הסולם בעיתון האומה. במונח אגואיזם, איני מתכוון לאגואיזם מקורי, אלא אני מתכוון בעיקר לאגואיזם הצר. כלומר, כי האגואיזם המקורי אינו אלא אהבה עצמית, שהוא כל כוח קיומו החיובי האינדיבידואלי. ומבחינה זו אינו מתנגד גמור לכוח האלטרואיסטי, אף על פי שאינו משמשו.
אמנם, מטבע האגואיזם, שבדרך שימושו נעשה צר ביותר. כי הוא מחויב פחות או יותר לקבל אופי של שנאה וניצול של הזולת כדי להקל על קיומו עצמו. ואין המדובר משנאה מופשטת, אלא מהמתגלה במעשים של ניצול לחברו לטובת עצמו, ההולך ונעכר לפי דרגותיו, כגון הערמה, גניבה, גזלה ורציחה. וזהו מכונה אגואיזם צר. ומבחינה זו הוא מתנגד והופכי גמור לאהבת זולתו, והוא כוח הנגטיבי המהרס להחברה. והיפוכו הוא הכוח האלטרואיסטי. הוא כוח בונה של החברה, שהרי כל מה שהאדם עושה לזולתו אינו אלא בכוח אלטרואיסטי. קטע רביעי, אומר בעל הסולם במאמרו מהות הדת ומטרתה. האדם הפרא הבלתי מפותח כלל אינו מכיר את האגואיזם לתכונה רעה ולא כלום, ולפיכך משמש עימה בגלוי לבלי שום בושה ובלי שום גבול, גוזל ורוצח לעיני כל בכל אשר תמצא ידו. והמפותח מעט כבר מרגיש איזה שיעור באגואיזם שלו לבחינת רע, ולכל הפחות מתבייש להשתמש עמו בפרהסיה, לגזול ולרצוח נפשות במקום רועים. ובסתר עדיין מבצע כל זממו, אלא שמקפיד על כל פנים שלא יראהו איש. והיותר מפותח ממנו נמצא מרגיש את האגואיזם לדבר מאוס ממש, עד שלא יוכל לסובלו בתוך עצמו, ודוחה ומפרישהו לגמרי, כפי שיעור הכרתו אותו, עד שאינו רוצה ואינו יכול להנות מעמל אחרים. ואז מתחיל להתעורר בקרבו ניצוצין של אהבת זולתו, המכונה אלטרואיזם, שהוא מידת הטוב הכללית. וגם זה מתלקח אצלו בסדר התפתחות דרגתי. דהיינו, מתהילה מתפתח בו חוש האהבה וההשפעה לצורכי קרוביו ומשפחתו, על דרך הכתוב, ומבשרך אל תתעלם. וכשמתפתח יותר, מתרחב בו מידת ההשפעה לכל בני סביבתו, שהם בני עירו או בני אומתו. וכן מוסיף והולך עד שמתפתח בו בחינת אהבת זולתו על כל האנושיות כולו. אומר בעל הסולם במאמר השלום, ההנהגות המקולקלות המצויים במצבי האנושיות הן עצמן הגורמים והבוראים את המצבים הטובים. וכל מצב טוב אינו אלא פרי עמלו של מצב הרע שיקדים לו. אכן, ערכי טוב ורע אלו
אינם אמורים בערך של המצב לפי עצמו, כי אם על פי המטרה הכללית. אשר כל מצב המקרב את האנושיות למטרה נקרא טוב, והמרחיקם מן המטרה נקרא רע. ורק על ערך הזה נבנה חוק ההתפתחות, אשר הקלקול והרשעות המתהווה במצב נבחן לגורם וליוצר על המצב הטוב. באופן אשר זמן קיומו של כל מצב ומצב הוא רק זמן מסוים המספיק לגידול קומתו של הרע שבתוכו, בשיעור כזה שאין הציבור יכול עוד להימצא בו, אשר אז מוכרחים הציבור להתקבץ עליו ולהרוס אותו ולהסתדר במצב יותר טוב לתיקונו של הדור ההוא.